דלת! זכוכית היא זולה, ולכן לא חשוב שהיא שבירה בצורה מטומטמת. חיים מספר אחד. בעיקר את כל החוויות והחברים והמורים שכמו, כולם כמו משפחה. בנקורי אוהבים את התלמידים. בואו נסתכל שם. לא, מי? אני רוצה לומר דבר אחד. מי? הדבר אחד באופן ברור. אנחנו לא יכולים... את ה-20,000 שקל שלקחתם ממני בכל שנה. את הטיולים בעיקר. שלום, תענו לי בקטע שחור לבן. שימו מנות. די, נאבץ. מה? אני הלכתי וניסיתי לנצל. Yes.